אז היום איתנו שרנו, אנחנו בלייב, האמת מה זה לייב? אנחנו היום גם בווידאו וגם בשמע. אתן מאוד אהבתן את הפרק הקודם וביקשתן עוד פרק, אז הנה אנחנו כאן ביחד, מקליטים לכם עוד פרק, אז מה העניינים? במטבח ששרנו. נחמד, לא? כן. אחלה מטבח, הוא גר במקום... מה זה כיפי, שגם אני הייתי רוצה לגור פה, אפילו עשיתי פה סאבלט של ככה כמה שבועות. לא, שנה שעברה עם בעלי. והיה מה זה כיף פה, ממול בבניינים החדשים של סלמה, וזה היה אחלה. אז זהו, אתה גר באחלה מקום. אחלה מקום. זה כיף. אז היום אנחנו רוצים לדבר עוד פעם על כל מיני דברים שקשורים בזוגיות, נשים, גברים, מציאת זוגיות. שאלתן מלא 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 שאלות שהן פה איתי, ובוא נתחיל. בבקשה. אז שאלתן מלא שאלות על אקסים. בואו נדבר על אקסים. אני אתחיל ואני אגיד שאני לא בעד לדבר על אקסים ואקסיות בשום שלב. אין למה. ומה אתה אומר? ולחזור אליהם? לחזור עליהם זה סיפור אחר, אבל אם אני בזוגיות, מה רלוונטי לדבר על האקס שלי? אז השאלה שאת שואלת זה, האם לדבר על אקסים, לא האם לחזור על אקסים, זה נושא אחר. כן, זה משהו אחר, אבל אתה יודע מה שגם שווה רגע לדבר עליו, אבל בוא נדבר רגע על שכשואלים על האקס, על האקסית, בכלל שיח על אקסים, אני חושבת שיש בזה רק רע. זאת אומרת, אבל מה אתה חושב? מה אתה חושב כששואלים על האקסים? לא, תראי, בעיקר, בוא, יש שתי נקודות. האם שואלים אותך מה להגיד? ואם אתם בעצמך, אני רוצה שהוא יכיר אותי יותר. אני לא מספרת לו על האקס, אני מספרת לו איך אני הייתי, נכון? יש כאלה דברים. אתה מוצא סיבות למה לקשקש על האקס. אז גם זה משנה איזה סוג אקס, האקס שזרק אותך, או המיתולוגי שלך, או האקס שלו, שנמאס לך ממנו ועזבת אותו בשביל החדש. זה גם משנה איזה סוג אקס. בעיקרון אנחנו אומרים, לדבר על האקס זה טרנוף, בטח בהתחלה ובטח בשום שלב, זה סוג של טרנוף, זה להכניס עוד מישהו למיטה שלנו, לא רלוונטי, זה תמיד עושה טרנוף ועושה הרגשה לא טובה. אז צריך להתאפק ולא לעשות את זה. אם הייתי מישהו 5 שנים ונזכרת שעם האקס משהו זה, וזה משהו להסביר עלייך, יאללה, בסדר, אבל בעיקרון, האקס לא צריך להיות פה, לא צריך להכניס לשיחה, לא צריך להכניס אותו לשיחה, וזה סתם באמת עושה טרנוף לכולם, להכניס בן אדם נוסף. מיותר. אני הייתי מציע לא לדבר על זה אם אפשר, במינימום האפשרי. שוב, אתם בעליך הרבה שנים, אתה יכול לזרוק איזה מילה, לא נורא. ואם שואלים אותך להגיד, אני לא רוצה לדבר על אקסים. איזה כיף שאתה אומר את זה, זה בול מה שאני חושבת, באמת. א', לא הייתי רוצה לשמוע על האקסית שלו, כי ישר אני אחשוב שהיא בטח הייתה יותר יפה ממני, חכמה ממני, טובה ממני. אנחנו תמיד משווים בהשוואת חסר, זו הבעיה של המוח שלנו. וגם גברים, אם אני אדבר על האקס שלי, הוא יחשוב שהוא כנראה היה טוב ממנו, משהו חזק ממנו. בכלל, מחקרים מראים שגברים, כשמדברים איתם על אקסים, ישר לוקחים את זה למקום של איבר המין שלו. בטח גדול יותר, הוא היה טוב יותר במיטה. אתה מסכים עם התיאוריה הזאת? עם המחקרים האלה? לא יודע, עד שם הייתי הולך, אני אישית, אבל לא הייתי הולך עד שם, אבל הייתי אומר, מה אתה עכשיו מדברת עליו? אני פה, אני כאן. לגמרי. אז מה את מדברת איתי על גבר אחר? אני מסכימה, אני חושבת שזה באמת לא רלוונטי. ומילה על חזרה לאקסים, מה אתה חושב על המקום הזה? אז תראי, אני בעיקרון תמיד אומר לא לחזור לאקסים. למה? כי כבר, זה קיבל את הצ'אנס שלו, הדבר הזה, נכון? אז מה יש לי לחזור עוד פעם? זה יהיה אחרת? זה לא יהיה אחרת. אז מה יש, בטח לא לאקס שעזב אותך, ולא רצה אותך, אז עכשיו הוא שפתאום נזכר, כי אם שעמם לו, כל המצא משחררת, אז פתאום הוא נזכר והוא רוצה לחזור, אז מה, אז עכשיו תתני לו עוד צ'אנס? אני לא בעד לתת צ'אנס, ויש לי מטופלות שנתנו 16 פעם צ'אנס, בואי, למצב הזה הגיעו, וכל פעם הוא עוזב אותם. אז נו, באמת, אז אני לא בעד לתת צ'אנס בכלל לאקסים. אבל לפעמים, בחורות אומרות לי, אתה יודע מה, חזרתי שוב לנרקיסיס הזה, ואיך אני מתחרטת שחזרתי אליו, כי עוד פעם זה היה אותו דבר, אני אומר, לא נורא, כנראה היא צריכה עוד טעימה בשביל לדעת סופית שזה לא. נכון, אבל אתה יודע, יש פעמים שאנחנו נמצאים במקום אחר והסיטואציה היא אחרת, ואם נגיד היינו ביחד לפני כמה שנים, פתאום נפגשנו באיזה בר, משהו התעורר בנו, במקרה אפילו לא מתוכנן, ואנחנו רוצים לבדוק את זה, לתת איזושהי הזדמנות, אז אתה חושב ישר שלא, או ש... אני בעיקרון לא בעד לחזור לעבר. זה משהו שקשור לעבר. זה לחיות משהו שכבר מת.
אבל יש עולם מלא, למה צריך דווקא להחיות את זה? קרה, נפגעת, אני לא בעד להחיות משהו מעבר, אני לא מאמין בעיקרון יצא משהו אחר. לא היינו בטיימינג, אני לא איזה תרוצים, זה לא קרה, אז כנראה זה לא היה צריך לקרות, או זה נגמר, בוא נתקדם, למה להידבק לישן? אז בעיקרון אני לא בעד, אני לא מאמין בזה, אני חושב שזה מערב שיקולים זרים. יאללה, תנסו, לא יקרה אסון, לא מתים את זה, אתה יודע. אז אני אגיד שאני מסכימה ולא מסכימה, זאת אומרת, אני מסכימה ואני חושבת שבכללי, אם משהו נגמר, את הסיבה שהוא נגמר, נכון שאנחנו משתנים כל הזמן ואנחנו אנשים אחרים, ואם ממש בא לי לתת הזדמנות, אני אתן, אבל אחד הדברים שאסור לנו לשכוח זה לשאול את השאלה, להזכיר לעצמנו למה נפרדנו. זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו עושים אידיאליזציה למישהו שהוא כבר לא בחיים שלנו, ויש משהו מאוד חשוב שנזכיר לעצמנו למה נפרדנו. אז תראי, אני אתן לך דוגמה. אם, ויש לי דוגמאות כאלה, במיוחד בבחורות הצעירות, בא מישהי אומרת לי, יש לו את הטיול הגדול, ככה יש לנו רומן נוראי ונפלא וזה, אבל הוא תכנן את הטיול הגדול עם החברים שלו, הוא נוסע לטיול הגדול, הטיול הגדול הרי זה משהו בלי תאריך, או לשננה, או משהו כזה, אז הוא נוסע לטיול הגדול. אז מה לחכות לו? אז ברור שלא תחכי לאף אחד אף פעם, ובטח לא לרד שצא לטיול הגדול, תיפרדו, נכון? אז זה למשל דוגמה. אז נפרדתם, נכון? ואת הלכת לחייך והולך לחייך, ובעצם נפרדתם רק בגלל שהיה תוכנית מוקדמת, לא שהוא יצא איתך ואז הוא החליט שהוא צא לטיול הגדול, זה אני לא אוהב, אבל היה תוכנית מוקדמת, שהוא יוצא עם החברים לטיול הגדול. נפרדתם בגלל זה, שבצדק נפרדתם, כי את לא תחכי לו, ואז הבן אדם חזר מהטיול הגדול, נפגשתם שוב, סך הכל הכל היה בסדר. זה מקרה בסדר בעיניי. אוקיי. אוקיי? אז כרגע אנחנו רואים כל מקרה לגופו, ותמיד חשוב לבחון. כן, אבל האקס שעזב אותך, סליחה. האקס שעזב אותך, בגד. כי נמאס לו. או בגד. אני, בגד יכול להיות שזה איזו הזדמנות לעשות, לדבר על הפיש בחיי, לעשות רוויזיה, אבל אני לא יודע, עזב אותך כי נמאס לו. ועכשיו הוא הלך ופתאום משתעמם ובא שוב. אז מה קרה? אז עכשיו אותם תשתעמם. אז אני לא מאמין שמשהו יקרה פה טוב, אתה מבין? לגמרי, ואתה יודע, זה מדהים כמה קשה לאנשים לשחרר. זאת אומרת, גם אם הם נפגעו בקשר, נשים שנפגעו בקשר, ולא משנה אם הם נבגדו, או פשוט הוא כבר התייחס אליהן כמובן מאליו, או לא התייחס בכלל, איך אנחנו עוזרים להם לשחרר? כלומר, אתה יודע, לשחרר זה דבר קשוח, כי לשחרר פתאום זה... תראה, הבודה אמר את זה כבר לפני 2000 שנה, הסבל בא מהאחיזה. אבל זה קשה לשחרר את האחיזה. נכון. אתה רוצה להחזיק, אתה מאמין שאם תחזיק יהיה טוב, אתה לא מאמין שאם תשחרר אותו, זה מפחיד. אבל כמו שאת בנהר, אם אתה נאחז בשיח הקוצני, אתה כל הזמן, לא יודע, היית בירדן הררי, כאלה נערות, אתה מחזיק בגדה, אתה כל הזמן נעקד, אתה עוזב, אתה באמצע הנער, אבל זה מפחיד, הנער לוקח אותך, אתה לא נוגע בשום שיח. אז בוא, לשחרר זה קשה, אבל צריך להבין שזה נגד האינסטינקט, אבל לשחרר זה הדבר האחרון, לכן זה נורא קשה לשחרר. אבל איך משחררים? זה תמיד, תמיד שאלה שגם אני שואלת את עצמי הרבה פעמים, אתה יודע, זה כמו סליחה, שכל זמן שאני לא סולחת, אני אוחזת בזה נכון, וזה אוחז מאוד, בי. נכון. וגם כשאני לא משחררת, זה בעצם אני לא מתמסרת, אני לא סומכת. אם הייתי סומכת על עצמי, על בריאה, על בורא עולם, הייתי נכון. משחררת בקלות. אבל אתה יודע, בפועל, בפרקטיקה, איך משחררים? זאת אומרת, אני אוהבת אותו, אני רוצה אותו, הוא מרגיש לי הבן אדם, אין, כאילו אהבת חיי, איך אני משחררת? אוקיי, אז אני אגיד לך כמה דברים. דבר ראשון, אתה אכיל את זה. אתה רוצה לשחרר את זה, לפחות אתה אכיל את זה. את תחשוב על זה כל היום, תהיה בנו קונטקט, תעשה כל מיני פעולות, לא להכיל את הדבר הזה, את תחפור את זה. קודם כל, אתה אכיל את זה, אם אתה רוצה לשחרר. דבר שני, תעשה לך רשימה, ממה אתה מפחד לשחרר, ותן לך תשובות. למה אני לא משחררת? כי אני לא אמצא כמו, אני אמצא. כי אני לא אמצא אף אחד, כי אני לא כזאת יפה, אני יפה. אני לא אסתדר לבד, אני אסתדר לבד. כאילו, תן לך תשובות לפחדים, אז אפילו לא תשובות הכי טובות, אבל זה כבר יעזור. אין לך איזשהם תשובות לפחדים שלך, זה גם יעזור לך לשחרר. ודבר אחרון, תראה, אם יש לך אבן בכיס, והיא מכבידה עליך, תלך הרבה, תתעלם מהאבן, תלך הרבה, תחזק את הרגליים, בסוף לא תרגיש את האבן. אז כאילו, זה לא התשובה, ביום שאני אשחרר אותו, אני אצא לחיים. צאי לחיים, עם הצל הזה, עם המשקל הזה, וככל שתעסקי בחיים, המשקל הזה לא ירוגש, ולאט לאט זה ייעלם. זה לא, אני צריך לטפל בזה, ולעשות איזה 7,000 קלוז'רים, ואז אני אצא. לא, עם זה, אני די מתגעגעת אליו, אבל הבנתי שאני רוצה לשחרר, ואני יוצאת לחיים עם המשקל הזה. זה נכון דרך אגב, אנחנו לומדים את זה. במיינדפולנס, גם לגבי מחלות, או פציעות, או כל מיני בעיות שיש לך. אוקיי, יש לך את זה.
תלמד לחיות עם זה, ואת תגיד לעצמך ביום, ביום שזה יעבור לי, הכל יהיה בסדר. לא, אני מוכן לחיות עם זה כל החיים, וזה לא יעבור לי, ודאי אני אהיה עם זה. ואז זה מחליש את העוצמה של הדבר הזה. זה נכון לכל דבר. אני מסכימה, ואני חושבת שבכללי, אני חושבת שחיים מתוך תנועה, ולא חיים מתוך עד שארזה אני לא אקנה, בדיוק. עד שאני לא אשלים את התהליך האישי, אני לא אלך ללמוד טיפול. עד שאני לא ארזה לקנה לעצמי בגדים. בדיוק, ועד שאני לא אתגבר עליו, אני לא אצא לעוד דייטים. זאת אומרת, כל העד ש... אין משהו שתוקע אותנו יותר. אני מאוד מאוד מאמינה בחיים תוך כדי תנועה. זאת אומרת שתוך כדי התנועה, מתפתחים, מגלים, עושים, אי אפשר לחכות, אנחנו לא ב... החיים הם לא כאלה, החיים דינמיים, הם לא סטטיים, אוקיי, בוא נחכה, נעבור, זה לא עובד ככה, אנחנו כל הזמן בתנועה, צריך לזרום עם התנועה הזאת. תגיד, שאלה אחרת, דיברנו מלא על סטנדרטים בפרק הקודם שלנו, ושאלו אותי כל הזמן, אוקיי, אז אני שומרת על סטנדרטים, אבל אני בסוף לבד, או מה זה אומר בכלל, אז תשמרי על סטנדרטים, וגם אנחנו יודעים, בדיוק דיברתי השבוע על אפקט החלווה, ש... כשכאילו מה שנקרא, כשיש מנת קרב, אז פתאום חלווה נראית לי גורמה, או שהבר עומד להיסגר, אז האחרון שנשאר נראה לי... זה תכונה של גברים, לא של נשים. אבל האמת שגם נשים מתחילות לאמץ את התכונה הזאת, והלחץ של הגיל, 30, 35, 40, אוקיי, אני שומרת על סטנדרטים, אבל בסוף אני נשארת לבד, או לא מצליחה לקבל את מה שאני רוצה. אז... לא נשארת לבד כי את שומרת על סטנדרטים. יופי, אז בדיוק, בוא נעשה את הבהירות הזאת. זה שקר, אבל זה שקר. תראי, אני באה לי בחורה, בשיתוף של סדנאות מיינדפולנס, יפה, צעירה, עוד 40, אמרה לי, תקשיב, אני שיתפה. אמרה, אני רבתי עם חברה שלי, וצעקנו, חברה הכי טובה שלי, כל כך תעצבנתי, הורדתי לה סתירה. זה מה, זה אלימה, אני מתחילה לבכות, היא נוראית ונוראית. אז אמרתי לה, תסלחי לעצמך, פה סליחה. זה מה, איך אני יכולה לסלוח לעצמי? אז אמרתי לה, בשיטה שלא סייחת לעצמך על היום, זה עזר לך לטפל באלימות שלך? לא, אני הגעת למקום יותר טוב, אמרה לא, אז בוא תנסי את השיטה שלי. קודם כל, תסלחי לעצמך, זה יהפוך אותך לבן אדם שאוהב את עצמו, ואז לא תרגיש כזה צורך לריב עם אנשים אחרים או להרביץ לאנשים אחרים. אז זה נכון גם במקרה הזה. מחורות אומרות לי, אני מפוגשת רק דושים, נכון? עד שאני פוגשת אחד שנראה לי, עכשיו בגלל שהוא יברז, הוא נרדם לפני הדד, אז אני אזרוק אותו? זה בדיוק, כאילו, מחפש תירוץ להיחז. ההפך, זה שתזרקי אחד בגלל סטנדרטים, זה הופך אותך לאישה אחרת. ובגלל שאתה הופכת לאישה הזאת, אז יגיע לך משהו טוב. אתה צריך להפוך עליה בן אדם לאישה האוהבת עם סטנדרטים במקום המרצה המרירה. תהפכי לזה, תדאגי, היקום יביא לך. לא את זה, אבל יביא לך. אני כל כך מסכימה איתך. בדיוק היה לנו שיחה עכשיו בקבוצה באחת הקבוצות של הקורסים, אני משאירה להם תמיד את הקבוצה שהם יוכלו להתייעץ אחרי, ומישהי כתבה, אני עובדת בגרה, נגיד באפולה, עובדת בתל אביב, והוא מרמת גן. הוא אמר כאילו, אז יאללה, את כבר פה בעבודה, בואי ניפגש. ובתפיסה שלי, לא עושים דייט על הדרך, בטח לא דייט ראשון. זאת אומרת, אנחנו רוצים להתכונן אליו, להתלהב ממנו, גם אם הוא דייט אחרי דייט, אבל יש משהו בזה שאני רוצה להתארגן ולהיות אטרקטיבית, ולא כל הזמן לחפש את הנוח, כי נוח זה הרע שיתחפש לטוב. זה תמיד המורה שלי כל הזמן היה אומר, נוח זה הרע שיתחפש לטוב. אסור לנו ללכת למקומות האלה. וברגע הזה שאני אומרת, לא. אז מה אם אני עובדת בתל אביב? לא באי להגיע אליו אחרי העבודה, כולי עייפה, ג'יפה, רוצה להכיר אותי, בוא לאפולה, תשקיע. מה אתה חושב? תהיה לי אחת כזאת, דיברה עם איזה, היא לא, בית שען או משהו כזה, והיא דיברה עם איזה אחד מירושלים. ודיברו, והיא סיפרה לי, ואז הוא אמר לה, באפליקציה כזו, ואז הוא אמר לה, מאיפה אתה? אז היא אומרת, אני בית שען. אמרה לה, בית שען? אז היא אמרה לו, אז בוא מבטר. זאת אומרת, לא, התחיל לנסוע לבית שען, עד היום נוסע לבית שען. בוא נוותר, אז בוא נוותר, הכל בסדר. אתה לא רוצה לנסוע לבית שען, אני מבינה אותך, בוא נוותר. זה מה שאמרנו לוותר, זה לוותר. ברור שלא על הדרך. ככל שאתה גם רוצה יותר, בוא, אני בעד ספונטני והכל. אין לי ראשון שאומר לאנשים, אל תסכימו אף פעם לספונטני. למה? ברור שאם זה המחזר שאת לא שמה עליו, תצאי מה שאת רוצה, בכלל את לא באה להיות שלנו, הרי את לא באה להיות שלנו. אבל כשאת לא מרגישה בטוחה, אז תמיד שם צריך לחזור לסטנדרטים. לא מרגישה בטוחה, את עקבית או ספונטני. כי אותו אחד, וזה דוגמה שאני אוהב, אותו אחד שאומר לך, אתה חכב, קרה לי השבוע, משהו כזה, לא משנה, אחד שאומר לך, בוא נתכוונן ליום שישי, והיום יום ראשון,
מה הוא מתכוון שהוא מלך בוא נתכוונן ליום שישי? הוא אומר, יש לי עוד אופציות ביום שישי. יכול להיות שהן לא בחורות, יכול להיות שהאופציות שלו הן טיולים, לא משנה, יש לי עוד אופציות ליום שישי. אז הוא לא רוצה לסגור עכשיו. אני, אם אני רוצה דלוק על מישהי, אני עכשיו רוצה לסגור ליום שישי שעה. למה הוא לא רוצה לסגור? כי יש לו עוד אופציות. עכשיו את אומרת, את יודעת את כל זה, אבל את אומרת, מה אני עכשיו אגיד לו, לא חייבים שעה, ואז הוא יגיד לי, מה את כבדה, נכון? ואז אני אצא כבדה. לא, את לא תצא כבדה, תגידי, אז תגידי לו, לא, איתי קובעים שעה אחרי לא קובעים, ואז הוא יגיד, בוא נע, אתה ממש כבדה, מה קרה? אז תגידי לו, כן, אני כבדה, יש כלילות בבת שען, עזוב אותי, שחרר. עכשיו תגידי, אז הפסדתי אותו, אני הרסתי, לא את הרסת. זה שאמר בוא נתכוונן, הוא הרס. המילה בוא נתכוונן, זה בן אדם שלא שם אותך בעדיפות. כי מי ששם אותך בעדיפות, רוצה לקבוע שעה, וגם אם הוא לא קבע שעה, ואמרת לו, אז בוא נקבע שעה, אז הוא שמח לקבוע שעה, ולא אומר לך, למה את כבדה? זה מין אדם שרוצה לשמור אותך בהמתנה. אז אם הרסת, זה לא את הרסת, זה את דיברת על הפיל בחדר, והפיל שבחדר הוא שהוא לא לוקח את הרצינות. מדהים. בדיוק, תהיו אמיצות, שיהיה ברור מה השווי שלכם, מה הסטנדרטים שלכם, ואנשים מתכווננים אל הסטנדרטים. זאת אומרת, ברגע שאני קובעת או משדרת או מבינה מה אני שווה, אז אנשים מתכווננים אליי, ואנשים פועלים בכל כך הרבה פחד, מתחייה, שאולי הוא יגיד לי לא, ויגיד לי כבר לא משנה, אבל אתה אומר משהו מאוד נכון. אנחנו צריכים מראש להגיד, אני אין לי בעל ותר על זה, אבל אני לא מוותרת עליי. זאת אומרת, עליי, על הסטנדרטים שלי, על הגבולות שלי, אני לא מוכנה לוותר. אם צריך לוותר עליו, או על הדייט הזה, סבבה. אבל עליי לא. וזה סדר העדיפויות שצריך להיות. זה גם הריפוי, שבאמת באות אליי בנות, ואומרות לי, אני רוצה לעשות ריפוי של עצמי. כי אני רואה שיש לי כל כך בבעיות, בזוגיות, אני דלקת על כל מיני כאלה, לא משנה, יש לי בעיות. מה זה הריפוי? איזה ריפוי צריך לעשות? אתה צריך להיות סוף סוף ההורה האוהב לעצמך, שלא היה לך מן הסתם. זה מה שאתה צריך להיות, שמזה נובע כל הבעיות שלך, שאתה רודף אחרי האישור של כל מיני אנשים שלא רוצים אותך. תהיה הורה אוהב לעצמך. אז מה, זה, מה היה עושה הורה אוהב לעצמך במקרה הזה? זאת שאלה, כשבן אדם אומר לך, נתכוונן על הדרך, אז אתה אומר, לא, לא, אני לא עושה לילד שלי על הדרך, שאחרי זה הוא יהיה בלחץ, ואחרי זה הוא ישאל, אני אתקשר, ואתקשר, אני אצא לחוץ. לא רוצה, אני לא עושה לו את זה, ואני מוכן לוותר, אם זה לא בסטנדרטים שלי. זה הכל. זה דרך אגב, סיפרה לי, מטופלת שלי, סיפור, שלא קשור אפילו לדייטים. היא נורא אוהבת שיש לך, אין לה מספיק חברות, היא נורא רוצה חברות וזה, ואז, שזה בפני עצמו, אותו דבר, בגלל שהיא נאחזת, ואז החברה, יש לה חברה שתמיד מתקשרת אליה ואומרת לה, עוד שעה אני נוסעת לים לבוא לקחת אותך, אז היא אומרת לה, אבל תראי, אני צריכה רגע להתארגן, אז היא אומרת לה, לא, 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 אני זה, ואז היא אומרת, טוב, טוב, אני אתארגן, אני אתארגן את זה. מהפחד לפספס. כן, אני אומר לה, אף פעם תסכימי. תגידי לה, אף פעם תסכימי. כשהיא אומרת לך, לא, תארגן, תארגן, אני אהיה מוכן רק באחת. אז היא אומרת לה, אז באחת לא, אז לא. ואז אומרת, אז אני לא הולך לים. נכון, אבל את אוהבי את עצמך, זה האהבה העצמית. והאהבה העצמית בסוף תביא לך גם חברים, הכרה, יחס טוב וכבוד גם מאחרים. זה הנקודה. זאת אומרת, הכל בסוף הוא איזשהו מעגל, ואנחנו צריכים להתחיל בנקודה במעגל שאומרת, אני מודעת למי אני, לשווי שלי, לסטנדרטים שלי, לערך שלי. משם הכל מסתנכרן, וגם הפוך. כשאני לא מודעת לזה, אז הכל מסתנכרן לחסר. נכון, שגם אם אני לא מעריך, תראה, אם בן אדם אומר לי, אבל אני לא מעריכה את עצמי, אני לא מרגישה ראויה ושווה, בסדר? אז מה אני עושה? תתנהגי כמו ראויה כאילו, ושווה. כאילו. כן, כאילו, אבל זה לא באמת פקית. תתנהגי, למה שאת לא מרגישה, תנהגי לעצמך בכבוד. דרך אגב, בכלל באופן כללי, אם יש לך מישהו שאתה רוצה להעלות לו את הערך, אתה מתייחס לה בכבוד, זה הכל. וזה עולה לו הערך, כי מישהו מתייחס אליו בכבוד. אז זה אותו דבר, לא משנה מה הוא עושה. אתה מתייחס אליו בכבוד וסומך עליו, אז הוא מעלה את הערך שלו. אתה מתייחס אליו שלך בכבוד, תעלה את הערך שלך. תגיד, איך אנחנו מתמודדים עם העניין הזה של חוסר ניסיון בזוגיות וחוסר ניסיון מיני באזור רגילי 28, 9, 30 ומעלה? חוסר ניסיון מיני? כן, יש לא מעט נשים גם שמגיעות אליי, שאתה יודע, לא, מה שנקרא שמרו את עצמן לאחד, ואז זה לא קרה, והן היום בנות 30, ואין להן ניסיון לא זוגי ולא מיני, והן לא יודעות איך להביא את עצמן, איך להביא את עצמן לדייטים, איך להגיד את זה, איך להתייחסו אליהן כאל ילדות, איך לא ירצו אותן בגלל זה, כי כאילו, מה, אני עכשיו צריך ללמד אותך א', ב' וג'. אם את מאוד מנוסה מינית, תפחרת להראות את זה, כי יגידו הייתי מיליון גברים. נכון. אם את לא מנוסה, תפחרת להראות, כי זה. אז אם היא הגיעה לחינוך של נשים,
שצריכות להיזהר כל הזמן. אם את אוהבת סטייקים, אז לא רוצה לאכול שחשבו שאת בולסת. ואם את... כל הזמן נשים צריכות להיזהר. לא, אני בעד שנשים יהיו משהם. כן, ואני בעד, הדרך הכי טובה זה להגיד, לא, אין לי ניסיון מיני. קודם כל, זה לא נורא, אין שום בעיה. וזה בסדר, להגיד את האמת, קודם כל, לדבר על הפיל, כבר שתחררת, כבר שמת את זה, לא להסתיר, אלא לדבר. אבל דבר שני, המפתיע בכל הדבר הזה, הוא מה המוטיבציה שלה. אין לך ניסיון מיני בגיל 30. אז לך תחגגי קצת, את יפה בגיל 30, רווקה. לא. אני רוצה להיות בזוגיות ולהבין איך אני מעבירה לו את זה שאני... אחותי, לכי ליהנות. אז אין לך ניסיון מיני. אז לכי ליהנות. אז לכי להשיג ניסיון קצת מיני. אז לכי לחוות את החיים. זה לא מה לעשות כל היום סטוצים במושב האחורי, אבל לכי... למה המוטיבציה שלך לא לחוות את החיים? למה המוטיבציה שיש לך... כל מה שאת רואה זה שתי ילדים וחצי כלב במושב? למה? למה את לא רואה? אני רוצה לגדול, אני רוצה להיות יותר עצמי, אני רוצה לחוות יותר, כנראה אני סגורה, בוא נפתח את עצמי, בוא ננסה, לא לקפוץ יותר מדי, אבל בוא נפתח את תקרת הזכוכית שלי, למה לא זאת המטרה שלך? אז אתה יודע, בוא נדבר רגע על המקום הזה של איך אנחנו עוברים דרך הפחד הזה, כי מה שאתה אומר רציונלית הוא הכי הגיוני, גם אני אומרת לה, אז בואי נראה איך קודם כל משחררים את הפקק הזה, ואת יודעת, ויאללה, ושתהיה זרימה, וגם... אין יותר הנאה מזה, בואי, בסוף, כאילו, זה החיים, זה, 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 את לא, לא רוצה רגע להיות רק במקום הזה של אוקיי, רשימות וחתונה ועניינים. אין, לאן נתקדם? מה, אז אבל, נהיה מושרים. אבל, זה נורא נורא מפחיד, כי אם העולם, אף אחד לא נגע בי, או אני לא יודעת איך להיות בסיטואציה הזאת, אז איך אני פורץ את הפחד הזה? איך אני מתמודדת עם זה? כי כשאנחנו מדברים על זה, כאנשים שהם בעלי ניסיון, אז קל לנו להגיד, יאללה, לכי, תתחיל לרגוג. בפועל יש כיפאון, וזה מה שאני רואה, הרבה מאוד נשים קופאות בסיטואציה הזאת, הן לא מצליחות באמת לעשות את הצעד הזה של יאללה ללכת. אז... בסדר, אבל זה הכל נובע מזה שהמין הוא אמצעי. אני רוצה להוכיח שאני סקס טוב, אני רוצה להוכיח לו... המין שלך הוא בכלל אמצעי להשיג משהו אחר. במקום הוא אמצעי ליהנות, את צריכה לשאול מה אני אוהבת. בוא תעשי מה שאת אוהבת. בואי תכירי, תגלי. בוא תנסי לגלות מה את אוהבת. ואם זה לא מצחן בהם, זה בעיה שלא. אני רוצה לגלות עצמי, לא רוצה להיות סקס טוב בשבילו שהוא התחתן איתי. נקודה כל... חשובה, אין, תשננו אותה. בול, המילה הזאת שאמרת עכשיו. הלא להיות, זאת אומרת, אז באמת אנחנו רגע עולים פה על איזושהי נקודה שאומרת, כשאני מפחדת להגיד שאין לי ניסיון, זה בעצם אני מוצר פגום, אני כאילו מביאה סחורה פחות שווה עכשיו לתוך הדבר הזה, כי הוא זה שבוחן את הסחורה, במקום שאני זאת שהבחן את המקום הזה. אני נותן שירותי מין, אני לא נותן שירותי מין, אני באתי ליהנות, ואני נהנה בדרך שלי, תראי, מישהי סיפרה לי שהיא מאוד מנוסה, והיא עשתה טנטרות ושוונטרות ומה שאתה רוצה, באמת מנוסה ופתוחה, וחוותה הרבה דברים, והיא היה לדעת עם מישהו, ועשו מה שעשו, ואז היא אמרה לו, למה אתה לא מסתכל בעיניים? אז כי כמובן הסתכל בעיניים, זה יותר אינטים ויותר מדליק ולא משנה, אבל כי יותר מפחיד. אז מה לעולם אתה מסתכל בעיניים? הוא אמר, זה אינטים מדי בשבילי, אני לא רוצה. אז, אמר לה ככה? כן. אז וואו. זה שנינו, אני והיא, מאוד הערכנו אותו. נכון. אמרנו, הוא נאמן לעצמו. כי הוא לא בא להגיד לה, אני רוצה ללמוד. לא, אני זה אינטימי כרגע בשבילי, וזה בסדר. אז אם אתה איפה שאתה נמצא, אתה בסדר. תהיה איפה שאתה. תהיה איפה שאתה. את יודעת, יש לי כאלה שיש לי בחורה שאומרת לי, אני, פעם באה למישהי, אמרה לי, אני, כשאני יוצאת לדייט, אני נורא מפחד שנקפצו וינשקו אותי. כי מה שקורה זה, אני לא אומרת להם לא, ואני בסוף מנשקת עם מישהו שאני לא רוצה, מנעימות. בכלל מנעימות, כי אני לא רוצה אותו בכלל. אז נורא לא נעים לי, זה מלחיץ אותי בדייט. אז אמרתי לה, בתחילת הדייט, תקשיב, רק לפני שאתה מביא את הבירה, אני רוצה להגיד לך משהו. אני לא אוהבת שקופצים אליי ומנשקים אותי, אז רק שתדע, תקפוץ אליי, אני, אם אני ארצה, אני אגיד לך. אז תגיד, אבל אני רוצה לתפגר. מצוין, אבל את נאמנה לעצמך, ועכשיו את משוחררת כל הדייט. תהיה נאמן לעצמך, תציג את עצמך, זה אני, הכל בסדר, זה בסדר להיות אני. נכון, וגם כל הזמן אנחנו מנסים לחשוב מה השני רוצה, ואיך אנחנו נראה, אבל אנחנו לא באמת גם יודעים את זה, מה אנחנו יודעים מה הצד השני רוצה, הוא יודע מה אני רוצה. זאת אומרת, הדבר היחידי שאנחנו יכולים לעשות, זה להיות נאמנים לעצמנו בתוך המקום הזה, ולראות מהמקום הזה מה קורה. כשהייתי מלמד טנטרה, אז הייתי אומר לאנשים, איך לגעת? מישהו אומר, איך לגעת? הייתי צריך לשאול מה היד שלך רוצה. לא איך יהיה לא נעים. אם אתה מתחיל לשאול איך יהיה לא נעים, אתה באוטובוס לגיהנום, בוא אחי, אתה תרד בירוחם. לא, הייתי לא יכול לשאול שאלות כאלה. אתה יכול לשאול, מה היד שלי רוצה לעשות? עכשיו,
אם אתה שואל מה היד שלי או בא לה לעשות לבשר הזה. עכשיו, ואז אתה מנגיש את זה לאחר, מציע לו את ההרפתקה הזאת ובוחן אם זה מתאים לו או לא מתאים לו. אבל אתה לא יכול לשאול מה הוא רוצה. את זה הוא יכול להגיד לך. אתה צריך לשאול מה לי בא. מה נעים לי לעשות. ואז תנגיש את זה לאחר ותראה אם זה מתאים לו. תציע לו את ההרפתקה הזאת בעדינות. אבל לא יכול לשאול, כי אם אתה רוצה רק לרצות, אז אתה לא מחובר לעצמך. נכון, וזה משהו שהוא חשוב בכללי, כלומר, לזוגיות. אנחנו... מה? את המים? לא ישמעו אותי? לא. אז אנחנו, רגע, אני רוצה לשאול אותך שאלה על משהו שדיברנו עליו בפרק הקודם, ושאלו אותי עליו שוב ושוב, המקום הזה כשהוא מתרחק. אנחנו אמרנו, אל תעשי כלום, לכי תחי את חייך, תשדרי שאת סופר עסוקה. וכשהוא מדבר איתך עם הקורא, להגיד, וואלה, איזה לוז משוגע היה לי, ולא להיראות שישבתי וחיכיתי. אבל אז, אני מזייפת, כאילו, את אומרת. ושאלו אותי, אוקיי, אבל מה זה באמת אומר? מה זה לא לעשות? ואיך... כלומר, החוסר יכולת לאבד שליטה היא מטורפת. זאת אומרת, כי בעצם, למה אני מאבדת פה שליטה? כי אני אומרת, אני לא עושה כלום, ולא לעשות כלום, זה כמו לשחרר מקודם בנער שדיברת, אז גם פה. אז בוא נבהיר רגע את הנקודה הזאת, או אתה תבהיר את הנקודה, כי מחכות לשמוע את הדבר הזה ממך, של בעצם הדבר שפוגש אותן שוב ושוב, עוברים שבועיים, שלושה, חודשיים, שלושה, זה בדרך כלל בשתי הפעימות האלה, נוצרת הרי איזושהי מורגלות, ואנשים גם מתרחקים קצת כי... נהיה משעמם, או נהיה פחות מסקרן, או נהיה פחות מאתגר. או כי המלכת אותו, נתת לו קביעות בחברת חשמל. לגמרי. הוא מרגיש נוח מדי, וישמע נשורון ויבעת, את יודעת, יש גם את זה. בדיוק, שמה שנקרא, שמתי עליו את כל קבלת ההחלטות ממש. לגבי חיי. ממש. אז מתוך המקום הזה, מה עושים? אז תראי, כשמישהו מתרחק, קודם כל, את צריך לא להיכנס לפאניקה, זה דבר ראשון. אז כן, אז אני יודעת שיש לי בקטע על המשקפיים שנכנס לחרדה קצת, ואו שעתיים לא כתב לי או זה. בואו לא נעשה כאילו, נותן זה נהל אותי, אני ארגיש את החרדה, ואני אעשה כמה דברים שתומכים בי, ואני לא אתחיל לכתוב לי, ארדוף אחריו, אגמור איתו על כל הפעולות שאני עושה. לא אעשה כלום, זה דבר ראשון, זה פעולה ראשונה טובה. לא לעשות שום דבר, זה דבר ראשון. דבר שני, אתה צריך להגדיר מה הטיימליין שלך, מה הסטנדרטים שלך. אני אומר, אז מתי את זורקת אותו? אם הוא לא מדבר איתך שבוע, את זורקת אותו? אם הוא לא מדבר איתך ארבע ימים, אמרתי, תגיד אתה. אני אומר, לא, אני אגיד, קביעת. זה כמו למכור מניות. שים קו, מתי אתה מוכר? החליטי, אני מוכר פה. ואז תעמוד במה שאמרת. אם שבוע לא יוצרתי קשר, אני גומרתי. אז תגמרי תוך השבוע, מה זה משנה? צריך איזה סטנדר, תעמוד, תהיה מוכן ללכת. אם אתה מוכן ללכת, הכל בסדר. אז כן, זה קשה שמישהו הולך אחורה, ובמיוחד כאלה שעפו עליך, והציעו לך חתונות וזה, ופתאום הלכו אחורה. אני מבין את זה. נכון. אתה יודע, זה כמו שמישהי אומרת לי, הוא אמר לי שהוא לא בטוח שהוא רוצה עכשיו קשר רציני, אבל אני זאת שתגרום לו לחשוב שהוא כן רוצה קשר רציני. או... זאת אומרת, יש איזה מין סירוב גם לפעמים להקשיב למילים. זאת אומרת, נכון, יש את המעשים. שקודם כל צריך להסתכל על המעשים, זה שאני אומרת לך שאני אומר, אני רוצה קשר רציני, זה לא אומר שהוא באמת רוצה, תבחני את ההתנהגויות שלו. אני עשיתי סרטון על זה עכשיו, מה גברים רוצים? אני עשיתי היום סרטון על זה. זה לא מעניין מה הם רוצים. איך ראיתי סרט על מי שאחד אמרה, אני הטעם של כולם. את צריכה לילד, זה לא מעניין מה הם רוצים. זה שהוא אומר לך, אני יש לי ארבעה ילדים ואני לא רוצה ילדים. לי אתה תעשה ילד. מה זה יחבט לי אם אתה רוצה? זה לא משנה מה הם רוצים. אם הם רוצים אותך מספיק, הם יעשו מה שצריך. ואם לא רוצים מספיק, לא משנה מה הם רצו, הם לא יעשו כלום. אז אם הוא אומר לי מראש, אני לא רוצה קשר רציני. לא, אז זה יש לי משהו להגיד על זה. תראי, בן אדם ש... לא שאלנו אותך. קודם כל, אני לא בעד לשאול. כן, אמרתי, זה לא משנה. אני לא בעד לשאול גם שזה יצוטט בכל מקום, למה? אז קודם כל, זה לא מעניין אותי השאלה, כי אני לא בא לשאול, אם תרצה אותי מספיק, תעשה הכל, אז לא אכפת לי מה אתה רוצה, אבל מי שמיוזמתו אומר לי, אני לא מחפש מה שאני רוצה, אז זה בעצם אתה רוצה אופציה להזרים אותי. לא, אז לא אהבתי, אני לא אוהבת כל הדיבור הזה. אתה צריך לבוא פתוח, כמו באנו פתוח. אז אתה לא חמש קשר רציני, ואם אני אנג'לינה ג'ולי, אולי אתה כן רוצה קשר רציני, אתה תבל בתמוך. אז אם אתה מעיז להגיד לי שאתה לא חמש משהו רציני, קודם כל כבר אני לא מספיק מוצאת חיים בעיניך. כי אם הייתי דלוק, אם היית חושב שאני מכת היופי, לא היית מעיז לדבר ככה, היית מפחד שאני אעיף אותך. קודם כל זה שאתה מעיז בך לדבר איתי ככה, דיבורי הזרמה, הוא אומר שאתה לא מספיק דלוק, קודם כל. אחרת לא היית מעיז, כי כולם פחדנים כשהם נורא רוצים. אז בכלל אני לא אוהב את הדיבור הזה. אתה מבינה?
לא, צריך את הכל פתוח. אם התחלת לדבר ככה, כבר סגרת משהו. כבר הורדת את התקרה. זה לא יודעת, אני לא צריך שתחתן איתי, אני צריך שתקרה פתוחה, שאנחנו באנו ולא, מי יודע מה יהיה מגניב. לא, אני כרגע לא רוצה, למה אתה אומר לי את זה בכלל? אז זה כבר הוריד לי, זה שאמרת לי את זה. על זה הייתי פוסלת, הוא כבר על האמירה הזאת. אתה יודע, זה מזכיר לי עוד משפט שאני שומעת מלא מעט מתאמנות, שאומרות, אנחנו ביחד, ואז הוא אומר לי את המשפט, אני מפחד לפגוע בך. אני משפט חביב עליי, אני אוהב אותו. מה אתה אומר על המשפט, אני מפחד לפגוע בך? כאילו במילים אחרות, אני לא באמת מתמסר לקשר הזה. אני, תשמעי, אני לא יודע אם אני נשאר פה או לא. אני לא בטוח שאני רוצה אותך. קחי בחשבון, צפי פגיעה. זאת אומרת, מה זה הדבר הזה? אני לא רוצה לפגוע בך זה, אני הולך לפגוע בך. בדיוק, מה זה הדבר הזה? אבל תראי, יש כמה משפטים שצריך ללכת עליהם. עכשיו, אנשים אומרים, אתה קשור, תמיד שהן באות לפה, ואני אומר להם, לא, אל תעזבי אותו, תעשי ככה. אבל חשבתי שתגיד לי לעזוב אותו. לא, אני לא קשוח. אני למדתי שיש כמה משפטים שאין לך ברירה, אתה בצומת שאין לך ברירה. אך צעד ימינה זה לגנום, ושמאלה אין לך ברירה. אז אם ימינה זה לגנום, אתה חייב לקחת את שמאלה. אם בן אדם אומר לך, לא נפתח לי, אתה חייב ללכת. אתה חייב ללכת, מה אתה עושה עכשיו? תקפוץ סלטות. אם הוא מעיז להגיד לך את זה, אז צריך ללכת. אם הוא אומר לך, אני רוצה הפסקה, אתה צריך ללכת. יכול להיות שיחזור על ארבע עם גיטר, אז דבר. אתה רוצה הפסקה? לך. אם הוא אומר לך, אני לא רוצה לפגוע בך, זה אחד המשפטים האלה שצריך ללכת. כי מה הוא מתכוון להגיד? הוא אומר, תראה, אני בעתיד הולך לזרוק אותך כנראה, ככה אני מרגיש, אז אני אפגע בך. ואני רואה שאת נורא רגישה ונפגעת המון וזה, אז אני רוצה להעביר את האשמה אליך. הנה אמרתי, עכשיו אני גם נפגע בך, ואני גם לא אשם. כן, בחרת, הודעתי לך מראש. הודעתי, אז ברור שעל המשפט הזה צריך להעיף אותו במקום. שוב, אם הוא אחרי זה מתחנן עם גיטרות, לא יודע, אני שקול, אבל במקום אני זורק אותו. יש משפטים שאין, אין אופציה, זה לא שאלה שבראו, אני, למשל, אני מתלבטת לגביך, פעם מי שעשתה לי את זה. אני מתלבטת לגביך, אין לך אופציה. אם מישהו אומר לך, אני מתלבט לגביך, מה תעשה עכשיו? שאלת אותו, תראה לו שאתה גם גיבור, מה תגיד לו? כאילו, אנשים מתחילים להגיד, אבל תראה, אנחנו כיף לנו ביחד. מה אתה התנצל? אתה תמכור את עצמו עכשיו. בן אדם אומר לך, אני מתלבט לגביך, תלבט לבד בבית. ביי, גם תעזוב אותו. יכול להיות שאחרי יומיים בבית הוא שתגע, והוא יבוא ויגיד סליחה. אוקיי, אז נדבר. יש משפטים שאין דרך חזרה מהם. אתה חייב לזרוק אותם. אתה חייב ותר, כי אתה לא יכול לקבל. זה משהו שאתה לא יכול לקבל. אני מבינה. אמרת פה את המילה הפסקה. כן. יש משהו שאני באמת אומרת, באופן סיסטמטי, אני לא בעד הפסקות. איזה טמטום זה הפסקות בעיניי? כלומר, מה זה עכשיו? אני אקח הפסקה, נבחן את הקשר. אני באמת... מה תבחן? מה תחשוב? מה אתה חושב על זה? לא תחשוב על כלום. זאת אומרת... בהפסקה אולי תהיה בטינדר, זה מה שאתה עושה, אבל... בא לי רגע התנסויות. כן, אבל על הקשר, אין מה לחשוב בהפסקה, לא יקרה כלום בהפסקה. הפסקה אמיתית, הפסקה שקורה משהו, זה שנפרדים באמת. כי אז, אם נפרדים באמת, התפוח, למה אני אומר, בן אדם מבקש הפסקה, תפרד ממנו. אז עכשיו התפוח אדמה לא הייתה אצלו, לא אצלי. אני לא יושב פה ממתינה שהוא החליט לגביי. נראה לך? אני הלכתי, ואני משכה את חיי, ועכשיו אתה שבא בתפוח אדמה לא הייתה, אני זזתי, ואני יכולה למצוא מישהו עכשיו, ואתה עכשיו, עכשיו אתה באמת חושב על זה. עכשיו אתה חושב על זה. עכשיו שגמרתי איתך, אתה באמת, אני בטוחה שתחשוב על זה. ועכשיו בוא נראה מה אתה עושה. הפסקה הוא לא צריך לחשוב את זה, יש לי אותי ממתינה פה, ועכשיו אני יכול לעשות מה אני רוצה, ואין לי מה לחשוב. וכשאימס לי שם, אני אחזור. כן, אם לא טוב לי, אני יכול תמיד לחזור. זה קשור ללשמר. כשנשים אומרות לי, תקשיב, אבל הוא לא הולך. הוא כל הזמן יוצר איתי קשר, הוא פעם יוצר קשר, הוא לא עוזב, הוא לא משחרר. כל הזמן, אין דבר כזה, הוא לא, אני לא משחרר. אבל הוא לא עוזב. אז אין דבר כזה, כאילו הוא לא עוזב. כן? המשמר הזה, מה הוא אומר? המשמר הזה אומר, כן, נוח לי שיש לי אותך. נוח לי שיש לי אותך, זה לא צריך להספיק לנו. זה לא בסטנדרטים שלנו. זה שתרצה אותי. לא שיהיה לי נוח לשמר אותי. זה כאילו מחמיא. אבל עדיין עושה לי לייקים לסטורי. נו, צריך לך לייקים לסטורי, ואם תתחיל איתו ותתחנני לבוא, אגיד כן. זה הגבר שאת רוצה? זה היחסים שאת רוצה? לשמר לא צריך להספיק לנו. זה מתחת לסטנדרטים. לשמר. גברים רוצים לשמר. אז מה אם הם רוצים לשמר? אז גם נשים וגם גברים שרוצים הפסקה, זה גם חלק מהעניין, זה הרבה פעמים, זה לא להיות מסוגלים להתמודד עם אינטימיות גבוהה, עם מה שקורה, עם ריבים, עם קונפליקטים. זאת אומרת, קורה פה משהו, ואני לא יודע איך להתמודד איתו. לא, אבל תראי, אז בוא נברח. בוא, קודם כל, אין בעיה ללכת למערה. זה לא הפסקה, זה לא אותו דבר.
אני יכול להגיד לך שמי... אז אני אומרת, בוא נעשה הפסקה, נחשוב על הקשר, כל אחד ייקח לעצמו שבוע שבועיים. זה גרוע מאוד. נכון. תראי, אני בעד, אני אומר לנשים, תגידי לו, הצבנת אותי, אני הולכת הביתה, דבר איתי מחר, לא רוצה לדבר איתך יותר. אין בעיה, לא נפרעתי ממך. זה חד משמעית חשוב. זה סוג ההפסקה שאני יכול לקבל. אתה יכול להגיד, שמי, אני צריך חופשה עם עצמי. ברור שזה חופשה ממך, איתה אני כל היום. אני רוצה חופשה עם עצמי, אני נוסע לסלובקיה, ואני חוזר עוד ארבע ימים. סבבה. אין שום בעיה. אחלה. הפסקה מהקשר, זה משהו בעיה. אחר. בדיוק. זה משהו אחר. שמור, תלך, אתה רוצה לעשות טיול אופנועים בלא יודע מה, בלי טלפון. אין בעיה, אבל זה לא הפסקה. זה לא אותו דבר. זה יודע, אני לא מחר אני הפסקה ממך. אני צריך להיות עם עצמי. אני בא אוהב אותך ורוצה להיות איתך. אז קובי סנטר. בכללי, לא שברת את הדבר. הפסקה זה אומר, בעצם מה הפסקה אומר? חשבתי את זה בדיוק הרגע. זה אומר, אני רוצה לגמור איתך חד צדדי. כן, אני גומר איתך, ואת לא גומרת איתי. זה הפסקה. יחסים פתוחים במילים אחרות. לא, יחסים פתוחים זה לא הפסקה, זה סוג של הסכמה על סגנון. כן. לא, יחסים פתוחים מצד אחד. מצד אחד, אני, כן, אבל זה לא דווקא יחסים, זה אני גומר איתך. זה לא חשוב מה אני עושה עם אחרים. אני גומר איתך, ואת לא גומרת איתי. זה הפסקה, נכון? את ממתינה לי. את ממתינה לי, זה הפסקה. אז אתה יכול להסכים לזה. אי אפשר להסכים לזה. אתה רוצה לגמור איתי, גם אני אגמור איתך. אז למה זה כל כך קשה? מה אני שואלת בעצם? בסוף, זה פשוט. אתה יודע, אנחנו מדברים על הדברים ואומרים, פשוט תשמרי על הסטנדרטים, תשמרי על הערך שלך, תשמרי על הזה, תהיה בוחנת, תהיה... אבל יש אין סוף מורכבות, כלומר, ממש קשה לנשים וגברים היום. אם אנחנו מדברים רגע על נשים, להיות בתוך הדבר הזה שמצליח לייצר קשר זוגי טוב ובריא. מה, למה? למה זה כל כך קשה? קודם כל, קשה לך עם עצמך, בוא. בכל שעם עצמך אתה מסתדר, אז אתה רוצה לסתדר עם עוד מישהו, גם הוא יש לו בעיות עם עצמו. קודם כל, הציפייה שהכל יהיה מצוין, היא לא ריאלית. לך עם עצמך קשה, אני קם בבוקר, קשה לי עם עצמי בבוקר, אז מה? אז עוד מישהו עם קשיים שלו, ברור שיהיה לנו קשה. אז קודם כל לא צריך, זה לא מפתיע. זה שיש רגעים שסחרים, זה האשליה. צריך הכל קשה, אבל אפשרי, אבל קשה. אז זה הדבר הראשון. דבר השני, זה איזשהו שחזור של הילדות. בילדות, הקשר שלך עם הקרטקר, עם ההורים, הוא מאוד משמעותי לקיום שלך. אם לא אוהבים אותך בילדות, אז אתה יכול למות. אז בוא, זה... אתם עשו ניסויים כאלה, בדקו הרי עם יתומים. נכון, שלא נגעו בהם, מתו יותר מכאלה שלא אכלו. נכון, בדיוק. אז זה עניין של חיים ומוות שלך. אז עכשיו אתה באותו מקום, אתה מרגיש עניין של חיים ומוות שהדביל הזה עוזב אותך. זה הרגשה של חיים ומוות. אבל זה אשליה. אתה לא חיים ומוות, אתה לא תינוק, חסר ישע, תשעה בוגרת, יש לך חברים, יש לך מגני תמיכה. ואתה לא צריך למנגנון הרגשי הזה, לתת לנהל אותך. כמו שאמרה לי היום מישהי. אבל שרנו, אבל אני חייבת להבין למה אני כל כך אוהבת אותו. כי את כל כך אוהבת אותו, הוא מזכיר לך את אבא שלך, הוא משחזר את זה. מה זה משנה למה את אוהבת אותו? שאלה היא מה נכון לך, לא למה את אוהבת אותו. אני נורא רוצה הוגיות הבאדי. שאלה חשובה. כי זה עשוי מכם? מה זה משנה מלמה אני רוצה הוגיות הבאדי? זה חסר כל משמעות. מה שחשוב הוא שאני לא יכול להרשות את מי יותר מארבע הוגיות הבאדי ביום, כי זה גועל נפש וזה הורג אותי. זה מה שחשוב. אז אם לא טוב איתו, זה לא משנה למה אני רוצה. משנה שזה לא טוב לי, אז יאללה, לקח את הילדה, קחי את הילדה הפנימי, ותגיע לה. אבל אני נורא רוצה, מה זה משנה? תמשיך לרצון, זאת אומרת, אתה משנה. אוקיי, אז בעצם מה שאנחנו אומרים זה, קודם כל, תבני גם את הקשר ואת הזהות שלך עם עצמך, תביני... הזוגיות עם עצמך. תביני מה מפעיל אותך, מה הטריגרים שלך, כדי שגם יהיה יותר קל להביא, ואז נשאלת השאלה, כשאני רוצה להתעמת, או אתה יודע... עם מישהו. עם מישהו שאני יוצאת איתו, שנגיד... אני לא בא לי את מה שהוא מציע, או משהו שם לא נראה לי, או מתחיל להתקרב לגבולות ששמתי. איך אני עושה את זה בצורה כזאת שהיא לא תהרוס לי את הקשר? כי בסוף נגיד, אוקיי, עברתי על הכל, ושמרתי סטנדרטים, והוא התרחק ואני ככה, ואתה, התחלנו קשר, ואנחנו כבר בקשר טוב, אבל אז פתאום אני מתחילה להיקשר רגשית, ויש משהו שלא מתאים לי, אבל אני לא יודעת איך להביא אותו, אני לא יודעת איך... תראי, אז ההפרדה שמאוד חשובה צריכה להיות בין להתאמת כמו שצריך, לבין לתלונות ושיחות היחסים לאן, שאני מאוד מתנגד להם, כי הם לא עוזרים גם לכלום. גם אני. הם לא עוזרים לכלום. לזה. לא עוזרים לכלום, הם רק מורידים אותך. תמיד, רק אל תעשי על זה שיחה, טוב? זאת אומרת, רק אל תעשי על זה שיחה. איך אומר חבר שלי, כל השיחות הן שיחות היחסים לאן. כשאומרים, בוא נעשי שיחה, אז כל השיחות הן אותה שיחה. אם אפשר, רק אל תעשי על זה שיחה. אז בעיני, בוא, אתה יכול לעשות שתי דברים. לקחת זכויות ולהגיד לא. כל השאר זה תלונות ושיחות היחסים לאן. בוא נסביר את זה, מה זה אומר. לקחת זכויות זה להגיד,
היום אני יוצאת עם שושנה למועדון, ולמרתי לך שאני לא אוהב שיוצאת למועדון, מצטערת מאמי, אני למועדון עם שושנה יוצאת. זה אימות. אני לקחתי זכות, מה שאני רוצה. זה הכל, אני אוכל בשר, לא טוב לך, תאכלי את קטניות, זה מי שאני אוכל. אני מבין אותך, הכל בסדר, את רוצה את הבשר, אני אשים פה ליד בעטיפה, יאללה בסדר, יאללה, זרמתי. כאילו, זה האימות, אני עושה מה שאני עושה. או הדוגמה, אני הולכת להליכה, אני רוצה לבוא איתך להליכה, לבוא איתך להליכה, יש גם את האלה, הנודניקים האלה, אז הוא יכול את הבעל, כן? אז היא אומרת לו, לא, אני רוצה להליכה לבד, הוא עושה לה פרצוף. לא, לא, אז תבוא זכותך לעשות לי פרצוף, ואני אלך להליכה בכל מקרה, אולי אני ארגיש קצת לא נוח בהליכה, אבל לאט אני אתרגל. קח זכויות, ותגיד לא. תבוא איתי לאמא שלי, הביתי נסבלת בסוגריים, כן? ששונאת אותך, כי היא כועסת עליה שאני לא מביאה אותה. אני לא מעוניינת לבוא לאמא שלך, השבת. אני פעם בחצי שנה מוכנה לבוא לשמן שבת, וזהו. אבל איך יכול, לא יכול לרבה? אז להגיד לא. להגיד לא זה גם בסדר. להגיד לא לקחת זכויות. כל השאר שלא נפל לשתי הקטגוריות האלה, זה תלונות ושיחות היחסים. לאן? מה זה תלונות? תלונות זה להגיד, להעביר את הכוח לאחר. זה להגיד, למה אתה לא מתקשר יותר? למה אתה לא מדבר? זה, אתה כאילו מתחנן למשהו. לא משנה אם אתה צועק, אתה מתחנן למשהו. ושיחות היחסים לאן זה, מה אתה חושב? לאן אנחנו הולכים? מה אתה חושב? לא אכפת לי מה אתה חושב, אכפת לי מה אתה עושה. לא אכפת לי מה אתה חושב, אתה חושב שזה שלך. מה אתה עושה? אתה לא, אף פעם ביום שבת אי אפשר לנסוע לטייל, אני אסע לטייל לבד. אבל אם באמת אני רוצה שהוא ידבר איתי יותר, זאת אומרת, התחלנו לצאת ואנחנו קבענו דייטים, ואנחנו יוצאים ואחלה לנו, אבל וואלה, הוא לא מספיק מתקשר, הוא לא... לא, אבל למה את רוצה שהוא ידבר יותר? כי את רוצה להגיע לזמן, לא. לא, אני לא קונה את זה, לא קונה את זה, זה מצטער. תשמע, לדבר פעם בערב, לפני שאנחנו הולכים לישון. לדבר יותר בשיחות, או שיחות יותר עומק? לא, יותר שיחות ביום, נגיד כל כמה שעות, נגיד גם וגם. גם שאני לא כל כך יודע מה זה עומק, כי אני, אם אני נהנה מישהי, אנחנו מדברים נאנסנס, זה העומק שאני הכי אוהב, נאנסנס. אבל נגיד שיש דבר כזה עומק. השאלה שצריך לשאול, למה אני רוצה יותר? למה? מה זה מסמל בעיניי היותר הזה? למה אני רוצה יותר? למה? למה אני רוצה יותר בכלל? נותן לי יותר ביטחון. אז אני רוצה יותר ביטחון. לא, אז אני לא רוצה יותר שיחות. שיחות זה אמצעי להרגיש יותר בטוחה, שאני חייב לדעת לנות... שהוא רוצה אותי, שהוא שם, אז את זה אני רוצה. אז כן. בוא נרד לבסיס. מה אני רוצה? האמצעי הזה אולי האמצעי לא נכון. יותר שיחות... אני טוען שביטחון תשיגי הפוך בדיוק. את רוצה יותר ביטחון? אז תחתכי את השיחות. תוותרי את הפגישות, ואז תחזירי את הכוח אליך, כי את זאת שאומרת לא. נכון שיהיה מעט, אבל זה דרך קבל ביטחון. לא לבקש יותר, אלא לוותר על המעט. זה דרך קבל ביטחון. כלומר, אם אני אסכים לדעת שגם זה לא קיים, אז איך זה ייתן לי ביטחון? זה לך ביטחון, כי כשאת אומרת, אני פגישה אחת השבוע, בשבוע, ואני רוצה שתיים, כי אז אני ארגיש שיותר קורה ושיותר זה. לא, אבל אם תגיד, אני יכול רק ביום חמישי. לא, יום חמישי אני לא יכול לעמוד. ואתה יודע שאת יודעת שאני יכול רק ביום חמישי. מצטער חמוד, אני אתפגש שבוע הבא. אז את בעמדת כוח, הוא רוצה. ואת אומרת, לא, לא. כלומר, תעבירי את בכללי. אני תמיד אומרת גם, כאילו, בסוף כשמישהו מתאים את עצמו אלייך, אז גם יש פה הרבה מאוד ביטחון. כי אם אני אומרת, אני יכולה בשני וחמישי... זה צריך להיות מוכן לוותר. לא להתחנן, אלא לוותר. אתה צריך להיות אחות. אתה צריך להיות מוכן לוותר. נכון, ורק אני אגיד גם לא, אבל להיות במקום מאוד מאוד פרינציפי. כלומר, בדיוק שאלה אותי מישהי, אם הוא גרוש, וזה הימים, אני אומרת שני וחמישי, אבל זה הימים היחידים שהוא עם הילד, אז מן הסתם, אז שנית הימים. זאת אומרת, גם לא להיות קטנונים במקום הזה. כלומר, אפשר, חלק מהעניין זה גמישות, ואם הוא עם הילד יומיים בשבוע. לא, אתה יכול להיות גמיש, אבל אם זה רק לפי הסקדג'ול שלו, לא, לא, ברור שלא. גמיש זה בסדר. ברור, אבל גם לא להיות כאילו מאוד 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 סטריקי בחוקים. אבל תראי, הבעיה של אנשים... היא שהן רוצות להגיע, הרי מה זה כל הדברים הסימבוליים? הוא לא הכיר אותי לחברים שלו. נכון, לא אמר אותי למשפחה מספיק, שלו. ואין לנו לא שיחות עליי. עומק. כל מי שנסה להגיד... הוא לא התקשר עד הדייט. כן, אז אני מרגיש ש... לא, אבל גם קשר יותר קצת משמעות. אני מרגיש שהוא לא מספיק רוצה. אז הפתרון הוא לא עוד מעט, עוד מנזידה עדשים. ככה לא תגיע למלוכה. עוד מהנזיד לא יקדם אותך. זה לא יביא איכות. את רוצה איכות, את רוצה יותר. לך אחורה. ואז בוא נראה. אם הוא נאבק ונבעל, כאילו, ומנסה יותר, סבבה, ואם לא, אז בסדר, אז כנראה הוא לא רוצה... הוא לא היה שם מההתחלה. כן, אז הוא במבחן, שימי לו את המבחן, היא לא רוצה לשים את המבחן, כי היא מפחדת שהוא יקשל, היא לא רוצה. נכון. היא רוצה להאמין שהוא נורא רוצה, אבל לא יכול. אין לא יכול, בצבא כבר אמרו את זה. לא יכול, זה בדוד שלא רוצה. אין לא יכול. אז כאילו, כשהם רוצים, הם עושים הכל.
אז תהיה מוכנה לבחון את זה באש. אבל, כן, ואם יתגלה שהוא באמת לא רוצה, אז מצוין, מה לעשות? אוקיי, תגיד, ידידים וידידות, מה אתה חושב על זה? זאת אומרת, שנגיד יש לו ידידה, שהוא מדבר איתה מלא, והם ככה מתקרבים, או יש דברים שאני לא יודעת והיא יודעת, או נגיד אני באה לה ובדיוק היא יוצאת, זה מפריע לי. אז תראי, בואי, אני יכול להבין שזה יכול להפריע, אבל שוב עמדת חולשה. אתה לא יכול לפעול מהמקום הזה. אתה צריך גם אם באה אחת פה לשולחן, ואנחנו זוג, והיא מדברת, היא צריכה להגיד לה, איך קוראים לך, שושנה, טוב, שושנה, איזה כיף שבאת, ואנחנו באמצע שיחה באה. כן, אין בעיה, שלוט בזה. זאת אומרת, אתה אומר, אין בעיה עם ידידים וידידות, כלומר, שהוא יתקבל את הידידים שלה, ושיתקבל את הידידים, את הידידות שלו? אני זוכר פעם, כשהייתי נשוי, והייתי באמת דלוק על אשתי מאוד, אבל למה שהייתי נשוי, אף פעם לא הייתה באה למשרד. יום אחד היא הגיעה למשרד במפתיע, הייתה צריכה ממני משהו, לא תגיד, היא מאהבה הגדולה, הייתה צריכה ממני משהו, באה למשרד במפתיע, היא מצאה אותי, המזכירה הבלונדינית יושבת עליי. היא נכנסה גרושתי, אני לא אשכח את זה עד היום. הסתכלה עליי בכלל, כן? אמרה לה, קום ישבי שם, ככה. הייתי שבה שם, ואז היא אמרה לי, אתה יכול לקנות בבקשה שתי מלפפונים, שלוש עגבניות, והלכה הביתה. היא לא ספרה אותה בכלל, אני לא אשכח את זה, היא לא ספרה את האירוע הזה בכלל, היא לא ספרה את זה. זה היה מין עמדת כוח שהאיש, כאילו, לא יודע מה להגיד, כאילו, אז אני לא אומר שאני זהב טהור פה בסיפור הזה יוצא. כן, אבל, אתה לא. לא, אבל, אבל את מבינה, אבל גרושתי יצא זהב טהור. יצא היא מלכה. היא לא, לא ספרה אף אחד, אז אני בעד לא לספור. אם את גאה שבעלך הוא פלרטטן וזה, צריך לעשות משהו, אבל, אבל, אז אני מסתכלת על זה אחרת. אני מסתכלת על זה בהיבט של אינטימיות ופריצת אינטימיות. אני אסביר. זאת אומרת, בסוף, אם אכלתי במסעדה, כבר לא בא לי לאכול בבית. מה הכוונה? לא קשור אפילו לקיום יחסים, לא קשור לכלום. נגיד, עובר עליי מה... אני אספר לך סיפור דווקא מהצד של אישה וידיד. מתאמנת שלי אומרת לי, כל יום שאני נוסעת לעבודה, שעה שלמה, יש לי ידיד שאיתו אני מדברת, וגם בשעה חזור. ואז בעצם היא באה הביתה, וכבר אין לה מה לספר, כי כבר היא סיפרה את הכל למישהו, מה עכשיו, אתה יודע, אני נותנת פירורים. ואז במקום הזה, כשיש ידידים וידידות, שהם חלק מהאינטימיות, כלומר, שהם מקבלים את המידע, שהוא מתקשר אליה לספר לה משהו, או שהיא עכשיו איתו באיזשהם צחוקים, ואני לא חלק, זה לא עניין רק של שליטה, ושאני רוצה שהוא יהיה רק שלי, יש פה פריצת אינטימיות. אני לא מסכים. לא מסכים. בזה אני ממש לא מסכים איתך. אז הנה, מצאנו משהו שאנחנו לא מסכים. נכון, נכון, זה גם טוב. אני ממש לא מסכים. אדם הוא, יש לו כל מיני אנשים בחיים. יש לך חברים מסוג כזה ומסוג כזה. דווקא מאוד חשוב גם שיש לך מישהו שהוא, שאתה יכול לשתף הכל. דווקא לפעמים בן הזוג שלך, אתה לא יכול לשתף את הכל. חברות שלי. להתלונן על הבן זוג שלך, אתה רוצה, חבר שאתה יכול לדבר איתו על כל מיני דברים שאתה לא יכול לדבר על הבן זוג שלך. הבן זוג שלך לא יכול את הכל בשבילך. זאת אומרת, אתה גם אומר לי, יש דבר כזה ידידים וידידות, כי הרבה פעמים כאילו ידידים וידידות זה כאילו, אתה יודע, מישהו רוצה שם משהו מעבר, אבל זה לא באמת הסתייע. אז זה שאלה, בוא, זה משהו אחר. אם יש לו ידידה שהוא מת לצאת איתה, והוא בחר להיות ידיד שלה, אבל בעצם היה רוצה לצאת איתה, את הידידה הזאת אני לא רוצה. או אם היא רוצה אותו? אם היא רוצה אותו זה פחות חמור בעיניי. אתה חושב? ברגע של חולשה אין לדעת. לא, מה זה רגע של חולשה? חולשה כל הזמן חטאת לפתח חובץ, בוא, זה לא העניין. אני חושב שאם הוא רוצה אותה, אז יש משהו לקוי. כן, אם הוא רוצה אותו, אני גם ידידה שמאוד רוצה אותי, זה לא טוב לי להיות איתה בידידות, כי זו ידידות מזויפת. אבל זה בעיה אחרת. אם אתה רוצה מישהי, ואתה איתה וכאילו מחזר אחריו, זה באמת לא טוב. אבל אם יש לך ידידה קרובה, יש לי ידידה אחת 40 שנה, חברים טובים 40 שנה, אני לא מדבר אותה כל יום, חברים מאוד קרובים. אז אולי זה קשור למינון, או ל... גם המינון בעיני הוא לא מדויק. גם אלה שעם אמא שלהם כל היום, צינר, זה סתם מפגם, אבל זה לא נגדך. גם אחת שאומרת לי, אתה כל מספר לאחותו ולא לי. שילך לאחותו, זה לא נורא. זה... אבל יש בזה בעיה. זאת אומרת, אם הבן זוג שלי בוחר לספר הכל, או דברים חשובים בחייו, למישהי אחרת שהיא לא אני... אז קודם כל, שאלי את עצמך אם אתה שבק או לא. כשאתה שבק, לא מספר לך כלום. זה כל תמיד קודם כל לבחור את עצמנו. אז שאלת עצמך אם אתה המשטרה ואתה שבק, אף אחד לא ספר כלום, זה נכון גם מול הילדים. אם אתה המשטרה והשבק, אף אחד לא לספר לך כלום. ואם אתה לא המשטרה והשבק, אתה צריך לאכול כל מיני דברים בשביל לשמור על אמון. מה לעשות? בעצם, אז אתה, מה שאתה אומר לי,
אז לבדוק את עצמנו ורפלקציה על עצמי, ולבדוק שבאמת אני זה, זה תמיד חשוב. שאני לא משטרה. אבל בעצם אתה אומר לי, שאם נגיד עכשיו היא יוצאת עם מישהו, והוא אומר לה, אני לא אוהב את הידידים שלך, אז היא אומרת לו, זה בעיה שלך? אני מעיף אותו בכלל. אתה מעיף אותו. אני מעיף אותו. זה אמירה מאוד חוצפנית בעיניי. זה החיים שלי, אני מצרף אותך לחיים שלי. אתה אומר, רוצה עכשיו לשנות לי את החיים? אז כבר אמיר, מדאיג. יש בזה משהו מדאיג בעיניי. עכשיו, יכול להיות שיש ידיד אחד, בוא, אני יכול להבין, יכול להיות ש... זאת אומרת, אני גבר ואני... ואם הידידים הם אקסים? גם אין לי בעיה. אני, יש לי מיליון אקסיות, בדיוק התקשרה אליי איזה אקסית, אמרה לי, אנחנו 4 אקסיות שלך בגבעת אולגה, אולי תבוא לבקר. רק בגבעת אולגה. לא באתי, אבל כאילו... סינדר אקסיות, אבל אין לנו עניינים, אנחנו אקסיות, זה כבר עברו הרבה שנים, אנחנו סבבה, זה לא קשור לאקסיות, קשור אף הוא נמצא, צריך להיות בטרה, כמו שדיברנו קודם, אתה צריך להיות בטרסט באלוהים, אז מה אומרים, או ביקום, לא משנה, אנשים אומרים, אבל היה 7 באוקטובר, זה לא קשור טרסט לאלוהים ב7 באוקטובר, נכון? זה מה שהוא היה לו קשור. אז אותו דבר, אתה צריך להיות בטרסט בבן אדם שאתה נוצא איתו, אין לדבר בחוץ, אם שאני בטרסט, ביום שאני אגלה שאתה בעצם, כל הזמן, אז אני אעזוב אותך, אבל אני בא בטרסט, לא רוצה את משטרה של אף אחד, אני לא בודקת, היא האקסית, לא אכפת לי, אני מאמינה שאתה דלוק עליי מספיק. לכן תדאגי שיהיה דלוק עליך מספיק, הכל יסתדר טוב. לבחור, להתחיל להיות משטרה, למה אם היא עשית לייק לי, איך פתי תעשי? מה אתה אומר על זה, שהרבה פעמים באמת על הלייקים האלה, שנשים אומרות לי, אבל הוא עוקב אחרי מלא נשים, הוא עושה להם לייקים, מה אתה חושב על זה? כאילו גם איך הם אמרו, איך אפשר להגיד לו, כאילו מה, בלשתי אחריך, הסתכלתי על מי אתה עוקב? אני בעד לא להתערבב לאנשים יותר מדי בחיים, והוא רואה פה, נשאיר פה, תזווי אותו, מה אתה רוצה לקחת לאנשים את הדברים שהם עושים? עזוב אותם. נכון, שאם יש לך חבר, לא חסרות דוגמאות, את יוצאת עם מישהו, ואת מגלה, שכל היום מתחילים בחורות, מתחבר עם בחורות כאלה חושפניות, בזה שהוא בעצם רוצה להתחיל איתם בפייסבוק, או לא משנה איפה, באינסטגרם, זה משהו אחר. אבל אם הוא פעיל ברשתות, ופה שם עושה לייק לאיזה מישהי שנראה טוב, יאללה, מה, זה צריך להיים עליך. אם זה מהיים עליך, אז אין לך קרקע מולו. את צריכה להרגיש מספיק שהוא עף עליך. זה לא מהיים עליך, את מבינה? זה לא יכול להיים עליך. זה העמדה יותר נכונה, משאירה העמדה. אז תגיד, וואלה, אני רואה שהוא, אני הולכת איתו למסתם דוגמה, אני הולכת איתו למסעדה, והוא מסתכל על כל מיני בחורות. אז אם אנחנו בדרגה שהכל זה, ואתה חייב לצחוק ביחד על הבחורות, סבבה. ואם אני מרגישה שהוא לא מתעניין בעיני, אני יפה, תראה איזה יפה, ואתה מסתכל כל הזמן על המצרית, או עוד יותר גרוע, מדבר איתה, מפלטת בצורה מגעילה, עוד יותר מזעזע, לא משנה. אז אתה צריך להגיד, הבנתי, אתה לא כנראה אף עליי מספיק, אני אראה לך מה זה, לא אומרת כלום. ועכשיו אני פתאום נוסעת לאירופה, יוצאת עם חברות, אין לי זמן בשבילך. עד שאני לא אראה ממך שאתה דלוק אש, אין לי בעיה, תעשי את זה, לכי אחורה, אין לי בעיה. ולא, למה אתה מסתכל אחרות? אתה הבנתי, אתה מסתכל אחרות שאני פצצה כמוני יצאת איתך, אז אין בעיה, אני לא יוצאת איתך ואני לא כלום, אני הולכת לעשות כלום. זאת אומרת, בעצם שורש העניין פה הוא חוזר על עצמו, של ברגע שאת מודעת למי שאת ולגבולות שלך, ו... הדברים האלה הם לא, הם מזיזים אותך מכאן או לכאן, ואתם ממשיכה להיות כמו גרושתך, בשיא החיבור לסנטר שלה. זאת אומרת, אנחנו... וגם אם לא, אז תקח את עצמך, ובמקום להתעסק בו, כשאתה רואה את מה צריכה להתעסק בו יותר מדי, תחזרי לעצמך ותגידי, אני אתחיל עם צלסה אולי, אולי אני אעשה את זה. תחיל להשקיע בעצמך, תשקיע בעצמך ושירדוף אחרייך, במקום... כשאת רואה שהאנרגיה שלך הולכת לשם ויבדוק ומה זה ולמי הוא עשה לה, רגע, אני לא בצר הכוח, בואו, מה יחזיר אותי? אני אלך ללמוד זה, אני אלך לעשות זה. אולי ניתן איזה כלי להתחבר לציר הכוח. מה אתה אומר? איך זה... תן עכשיו לאנשים, תגיד להם, תעשו שתי פעולות שיעזרו לכם להתחבר לציר הכוח. מה זה שתי הפעולות האלה? או שתי המחשבות האלה, או שני הדברים האלה? אז תראי, איך הן מתחברות לציר הכוח של עצמן? הדוגמה שאני הכי אוהב להגיד, היא דוגמה מאוד קלאסית בבודיזם גם, שאומרים, אתה יכול לשבת או בעצמי הקטן והסובל, או אתה יכול להיות הבודה. אז זה מי שלא תחבר לבודה, קרא לעצמך ברבי נחמן, איזה מי שני, תהיה בהם, יש לך עמדה יותר רחבה כזאת, שאתה אחלה, אתה בנתינה, אתה מגניב, הכל בסדר כרגע, ברגע זה הכל טוב, אני ממותג לרגע הזה, לא נאחז בכלום, והכל בסדר. ויש לי עצמי הקטן לעצמי, יופי, אם הוא יעזוב אותי, וחל בוגדים, אני לא סומכת על אבחן, ואולי אני לא מספיק יפה, ואולי אני צריכה לעשות ניתוח כזה. יש לך את העמדה הזאת, ויש לך את העמדה הזאת.
נשאל, איך אני עובר לעמדה הזאת ונמצא ביותר פעמים? והרבה פעמים לעבור לעמדה הזאת, בדיוק דיברתי עם לקוחה אתמול על זה, להיזכר שפעם בניו יורק היא הייתה בעמדה הזאת. זכור רגע שהיית בעמדה הזאת, שהיית גיבור. שעמדת ואמרת לא, למשהו שנורא רצית כי היית נאמן. זכור רגע כזה. רגע מההיסטוריה שלך, לכן צריך לאסוף רגעים כאלה, שבאותו רגע הם נראו לך סבל, אמרתי לא למשהו, יאללה, יכולתי להיות איתו. אבל בעצם היית נאמן על עצמך, או היית נאמן על עצמך. תזכרי ברגע הזה, תראה, יש לי תמונה ליד מיטה של אני וחברים שלי טובים בגועה, שבים לים וצוחקים, ואני אומר, אתה שמח וכיפי, וזה, הנה, אתה יכול להיות כזה. תראה, ואז הם מחזיר אותך למקום הרחב הזה, המושב הרחב הזה, אני במקום הרחב של הנתינה ושהכל בסדר ברגע הזה, ולא בעצמי הקטן לסוף. תעביר את עצמך לשם, תעבירי את עצמך למקום. ואז בנקודות האלה אנחנו הכי ממגנטים, והכי נמשכים אלינו, ולנו הכי טוב שיש. אז אני חושבת שזו נקודה מעולה. לסיים. לסיים עוד פרק אדיר. אז אני רוצה להגיד מילה. יאללה. בסופו של דבר, אני אוהב תמיד להגיד לאנשים, הרי זה אף אחד, למה אני מדבר עם אנשים על כל הנושאים האלה? כי אף אחד לא מעניין אותם את המהות. והמהות היא, איך אני נהיה יותר בשקט עם עצמי? הרי זה השאלה בעצם, ולא דוד יביא לי את זה. והתשובה היא, לא חסר לי דבר בעצם ברגע הזה. אם אני משאר ברגע הזה באמת, עם כוס התה שיושבים פה במטבח, מה חסר לנו? מזג אוויר נעים? מה חסר לנו ברגע הזה? האמת, לא חסר לנו דבר. כלום. להפך, יש הכל. כן. וזה מדהים. זה בדיוק כמו שאומרים, שמי ש... מי שנמצא בכאן ועכשיו, אין לו דאגות. כן. זה... אז תודה רבה. תודה איזה לך. איזה כיף היה. ממש. אז אני שמחה. ואנחנו נשתמע. בהחלט.